אני תמיד מסתכל על החצי. מה זה צומר? על כל הכל. מי יודע מה? יש לנו חוצפה. שלום! דוד, סוף סוף הגעת. אני אחרני איתי. זה תור. כולם לעלות! דוד, תיזהר. וואי, זה מאתגר. די. סטופ. כולם לעלות! יאללה, עלה. רק שנייה. דוד! אני מעדיף לחיות. גם אני. אין לי הרבה בטריה. כל היום אני על צילומים. ואין דלק בגוף. תעבור דוד. למה אי אפשר להתקין גם פה את הדברים האלה ששמים עליהם ידיים מברזל? ההפך. היה יותר מזכרת. ניטה, לי יש מזכרת יותר טובה. בלוק סגור. הנה תראו, בלוט כולו סגור. וואי, כולו. אני מכיר לך. אנחנו צריכים גם לחזור ככה בחזרה. לא. כן. אני יודעת סתם בדות. מה לא תעשה בשביל בלוט? אוכל אותו. הרב לא עומדים לחזור את כל זה בחזרה. אחלה של דבר זה. טיול מאתגר. אם אתם הייתם פה, זה היה כיף חיים. כל הכבוד, כיתות העבר, בנו תקווה, משיבה לנו בגיל הזה חזרנו מה אתם מתבחים כמו איזה בחורה, אה? בחורה. חיים פסילו. הרב שלנו זה לא... חיים פסילו. אתה מכיר? לא חיים פסילו. לא מדהים. זה אחלה של טיול. לא יכול לעצור. חבר'ה, איפה הגברים פה? מה אתם? מקליט רק 3 דקות. מה אתם נקבות? יאללה, חן. נו יאללה, בואו. אלה שמתבחיינים. בואו, אתם תצלם אותם שלישי. אני רק יכול להגיד לכם שבסוף המסלול יש לכם בערב זמן. מה זה טוב? יש גם צלם, חייבים להיות מוכנים.